הייתה לנו תקופה, מין חוצפה כזאת יפה. היינו מסיימים כל יום על הרצפה. אתה היית משקר לכולם ולי הרבה יותר. הייתי מעביר שיחות בלי לדבר. חצי שנה עברה בינתיים, נשאר אותם בשפתיים. אם כבר הקנו טס לפחות לכתוב. לקום אחר הצהריים עם שדים בעיניים, תמיד זה עושה לי טוב. ואת כבר לא מתקשרת ולא מתעניינת, האם זה עושה לי טוב? ממועדון להופעה סחבנו גם ימים לילות ללא שינה. אתה היית לי חבר ואז הכעס התגבר. הפכת גם אותה לבן אדם אחר. כמעט שנה עברה בינתיים ושוב הגשם בשמיים. אם כבר הקנו אז לפחות לכתוב. לקום אחר הצהריים עם שדים בעיניים, תמיד זה עושה לי טוב. האם זה עושה לי טוב?